עוברים עכשיו לשימון ריקלין בכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב, שימון. אהלן, ערב טוב, פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם מלב תל אביב, יחד עם רן רזניק ומתי טוכפלד, ערב טוב לשניכם. אהלן, ערב טוב. לפני שנתחיל לדון בענייני היום, אנחנו מנסים לעשות פה ניסיון ייחודי ולהעביר את השידור עם מסכות. מבחינתי זה סוג של מחאה כלפי הדיון ההזוי שמתקיים עכשיו בממשלה, מצד גורמים שונים בחברה הישראלית שלא מבינים שאנחנו ניצבים לפני מגפה, וכל מגזר ומגזר, ותכף נדבר על המגזרים השונים, מבקשים להמשיך או להפגין או להתפלל בתוך בתי כנסת, כאילו אין פה מגפה שגובה מחירים כבדים מאוד. ערב טוב, רן רזניק, הפרשן הבריאותי של ישראל היום. אהלן, ערב טוב. אתה מסכים עם מה שאני אומר? כן. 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 תסביר לי. אוקיי. תסביר אולי לי... רגע רק נגיד לצופים. קבינט הקורונה, נכון? עכשיו, עכשיו הוא מתכנס. בשעות האחרונות. ראש הממשלה אמור למסור הצהרה בשעה 8. כן, לא בטוח שהוא יספיק, נראה מה נכון, יחליטו עד אז. נראה. כן. וקבינט הקורונה דן בדרישה של משרד הבריאות ושל נתניהו, להטיל באמת סגר מלא, מוחלט, עד יום שני, עם כוונה להמשיך אותו לאחר מכן, לאחר כיפור, כולל... עד כדי סגירת בתי הכנסת ותפילות רק בחוץ או באזור הבתים, זה לא נסגר, כולל הגבלות קשות עד כדי איסור הפגנות, לא נסגר, זה לא נסגר, שום דבר לא נסגר, יש לזה ויכוחים קשים, פוליטיים ומשפטיים ולא רק, ודתיים, בקבינט הקורונה. כלומר, אנחנו חברה בטירוף כללי, באמת, כאילו, יש פה, המספר הרוגים עולה ועולה, זה כבר לא... זה לא איזה משהו קטן, נכון. זה עולה ועולה, החולים הקשים עולים, מספר המתים עולים. אנחנו נמצאים מסכות, אפילו שאנחנו בשטח פתוח, רן, כי כל המחקרים מראים שמסכות, גם אם אתה נפגע חלילה בקורונה, העוצמה שאתה תיפגע בה היא הרבה יותר קטנה אם אתה נמצא עם מסכה, אגב, במיוחד באזור האף, במיוחד נכון, על האף. נכון, נכון. אתה מדגיש את זה כי הרבה מאוד אנשים הולכים רק אם מכסים את הפה. עושים כזה דבר, וזה בדיחה. נכון, ישראבלוף, ישראבלוף. חבר'ה, יש את הבעיות של הממשלה, ואנחנו כציבור צריכים לקחת אחריות. מתי תוכפלד, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו הבאנו אותך פה בשני כובעים. אחד, אתה איש, נקרא לזה חרדי, וגם הפרשן הפוליטי של ישראל היום, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. זה... פחות חשוב, יותר חשוב מתפילה בבית כנסת? ודאי שזה יותר חשוב. תראה, אני חושב שמה שאנחנו רואים אל מול עינינו בשבועות האחרונים, אולי בחודשים האחרונים, זה פשוט התמוטטות של הסולידריות. יש לך חבר'ה שבאים להפגין כל מוצאי שבת, הייתי שם כמה וכמה פעמים. מגיעים להפגין מוצאי שבת, אנחנו רואים את התמונות, רואים את חוסר הזהירות, את חוסר ההקפדה על הכללים. רק במוצאי חג האחרון המשטרה ניסתה לעשות שם איזה קפסולות, הכל מיד נהרס כמובן, ואני לא מדבר על התמונות ההזויות של אותה סעודת חג של 100 איש יושבים ביחד, אוכלים אחד מהצלחת של השני וכו'. והם מדברים על בתי כנסת, כלומר הם באים ומסתכלים על הדבר שהיה אמור פה לאחד אותנו ולא היה אמור. רגע. הדבר שבאמת מאחד רגע, אותנו. רגע, ואם הם היו מסכימים? היו סוגרים את בתי הכנסת בבני ברק? תראה, אני חושב, וכבר אמרתי את זה בעבר, בוא נדבר בהגינות. שכל עוד ההפגנות האלה נמשכות, כל עוד ההפגנות האלה נמשכות, ישראל תמשיך להיות מדינה אדומה. פשוט מאוד, חד וחלק. רגע, אני לא מבין. לא רק בגלל ש... אתה רוצה להגיד שישראל מדינה אדומה רק בגלל ההפגנות? אני לא אמרתי את זה. זה אפילו... אף אחד לא יכול להגיד את זה. אני לא אמרתי, אתה יודע מה? אין לי אפילו נתון, אתה יודע, משרד הבריאות לא מייצר אפילו נתונים על התחלואה וכו'. הוא לא מייצר נתונים, אבל אי אפשר להגיד את זה. שבגלל ההפגנות ישראל אדומה, זה לא נכון בכל כלל. לא אמרתי את זה. אמרתי שכל עוד ההפגנות נמשכות, ישראל תמשיך להיות מדינה אדומה. אז אולי זה רק תירוץ של קהילות לא לציית להנחיות ההפגנות. תראה, ברגע שאתה רוצה לקנות את אמון הציבור. אתה הולך לצעדים קשים, כמו למשל לוותר על תפילה, ופה מדובר על יום כיפור, שלא לא מגיעים מאות אלפים להתפלל, אלא מגיעים מיליונים להתפלל בבתי הכנסת. ואתה רוצה לרכוש את אמון הציבור, אתה לא תקבל את זה, כל עוד ההפגנות האלה נמשכות. אתה לא תצליח, אתה לא תצליח. בסגר הראשון כולנו היינו צייטנים. האמנו, היה ביקורת, היה בסה, היה הכל. אבל שמרנו, עם ישראל שמר.
בפעם הזאת, אתה יודע מה מישהו אתמול אמר לי פה? מתי, בסדר. אתמול היה פה איזה נציג חרדי, אני אפילו לא זוכר מי, והוא אמר לי ככה. הוא אמר לי, כל הוויכוח שלנו על בתי הכנסת הוא לא עלינו. הוויכוח שלנו על בתי הכנסת, לאלה שפעם בשנה מגיעים לבית כנסת, אנחנו רוצים לחשוף אותם. אנחנו בטוח הולכים לבית כנסת. נו. נכון, תראה. תשמע, מתי, אני מת על חרדים, אני אוהב אותם, אני מבקר את מפגיני בלפור, באמת, באמת, אולי כבר 100 ציוצים עליהם. אבל תשמע, אני אומר דבר יש פשוט. לנו גם זה אחריות. נכון. יש לנו אפשר, אחריות. אי אפשר לתלות את זה רק בהם. אבל מה שאנחנו מצפים, שהממשלה תבוא ותראה לנו שבאמת זו אחריות שלנו, במובן הזה, שתוכיח לנו ותתנהג כאילו באמת מדובר בסכנת נפשות, כולנו נתגייס. אבל אתה לא יכול לקבוצה אחת לאפשר ולקבוצה השנייה לא, ולהגיד, זה סכנת נפשות וזה לא. תגובתי היא כזו, ראשית, אפשר היה לראות בסגר הראשון, תגיד לי אם אני צודק, הרגע ציינת את זה, שהרי לא אוסרים על תפילות, אוסרים, אם רוצים לאסור זה על תפילות בבתי הכנסת. אני לא איש דת. אגב, בסגר הראשון היה דבר יותר חמור, אסרו גם ברכבים ציבוריים. כן, אבל עשו מניינים בבתים, סביב הבתים, לא? מהמרפסות, במרפסות. היה תקופה שגם זה היה... אז זה לא מה שמתכוונים עכשיו, מתכוונים לאסור את זה בבתי הכנסת. האם זה מונע את התפילות ביום הקדוש הזה, יום הכיפורים? לא. אז למה זה תירוץ? אני שואל תירוץ של קהילות שלמות, לא לציית לזה, או לא לציית לזה בגלל ההפגנות. עכשיו אני רוצה להגיד עוד מה. רגע, אני רוצה להגיד הערה לפני שמעתי עליך. תגיד. יש עניין... אני אומר לך, יש עניין שאתה מתפלל... של תחושת... אוקיי. בתפילת חג, והדר, וקבלת עול מלכות ברור. שמיים, יש עניין לעשות את זה בבית כנסת... ברור, אני לא בכלל מתווכח עם זה. לא, זה אתה מבין. ואני מבין לגמרי, ומיליוני הישראלים... וזה כואב, זה כואב שאתה לא מתפלל בתוך בית כנסת. ומיליוני הישראלים שמגיעים, למשל, לתפילת נעילה, נכון? יש כמה תפילות מאוד מרכזיות. נכון. כולל כאלה שמבקרים בבתי כנסת רק בכיפור, וראש השנה בכיפור. אז השנה... השנה לא יעשו את זה. השנה היא שנה מיוחדת, שנייה, שקורית פעם במאה שנה, לא? נכון. אני רוצה להגיד לך משהו. ראש השנה, שעברנו רק לא מזמן, כן. היה מותר להתפלל בבתי הכנסת עם הגבלות. נכון. ואני, בבית הכנסת שלנו בירושלים, אני הייתי אחראי על המניין בחוץ, ואני העברתי את היומיים של ראש השנה במניין בחוץ, תחת ציליה שהעירייה בטובה העניקה לנו. עם מצננים מיוחדים שקנינו, ואין לי בעיה... ובבית הכנסת לא היה אף מתפלל בבית הכנסת שאתה מדבר עליו? היה את המספר המותר בפנים, והיה את המספר המותר בחוץ, ואין לי שום בעיה להתפלל גם במתכונת הזאת, אפילו אם כולם יצאו החוצה, שכולם יתפללו איתי בחוץ, אני בחוץ בכל מקרה. הנה, נו, אז אין בעיה. אין לי בעיה. אוקיי. הבעיה שלי פה שאנחנו שומטים את הקרקע ממה שבנה את החברה שלנו, מה שיצר אותה ומה שחולל אותה. פתאום בתי כנסת זה נהיה דבר... אתה יודע מה, זה נינו אנטישמים? לא. פתאום בתי כנסת זה נהיה דבר... מה? זה ההפצת מחלות, זה הדבר שעכשיו כולם מדברים עליו. תגיד לי, אתה חושב שבמקרה עושים את הסגר דווקא בתקופת החגים? הרי לא כתוב מהתורה אם מספר הנדבקים 5,000 או 6,000 או 4,000. אני אומר לך שלדעתי, גם הממשלה וגם הראשים הגדולים חיכו לתקופת החגים, אמרו ממילא אנשים פחות עובדים. אפשר להבין את זה מבחינה כלכלית, פחות מבחינה יהודית. מבחינה יהודית, למה דווקא בחגים? אני אגיד לך למה דווקא בחגים. א', אמרת, יש העתה כללית במשק בחגים גם בלי קורונה, כי יש יותר חופשות, כי אנשים... כי יש העתה תמיד. שתיים, גם אם אין קורונה, יש יותר חופשות. זה יותר לומדים בין החופשות מאשר לומדים. שלוש, אנחנו כבר חודש בעלייה קטסטרופלית בקורונה בישראל. אנחנו הגענו לשיאים קשים מאוד... מבחינה, ממש ברמה העולמית, ואני אגיד לך יותר מזה, לא היה צריך לחכות לחגי תשרי, היה צריך לעשות את זה קודם. רוני גמזון מונה לפני חודשיים, מאז רק נתוני הקורונה עולים. רק עולים, כל הזמן. בוא תן לנו את הנתונים להיום, אני מבין שאנחנו מתקרבים ל-7,000. 7,000. בוא, יש לך פה את ההבטה, אנחנו פה... 7,000. השתכללנו, חברים, ערוץ 20, state of the art, אתם מבינים מה קורה פה? אל תשאלו. בוא, תן לנו. כמעט 7,000 מאומתים או נדבקים חדשים היום. חדשים, אוקיי. שיא שלא היה בישראל, ודומה לחלק מהמדינות בעולם שיש בהם 50, 60 ו-70 מיליון תושבים. מספר הנפטרים 1,312, ו-660 חולים חדשים. קשה בבתי החולים, וכ-1,400 מאושפזים בכלל בבתי החולים, מחציתם במצב קשה. מצב בתי החולים? מצב בתי החולים הוא לא בקריסה, אבל הם בדרך, בדרך למצב שבו הם לא יוכלו לטפל בצורה טובה, אני לא אגיד מושלמת, כי זה אף פעם לא, בצורה טובה בחולי הקורונה ובחולים בכלל, מפני שחולי הקורונה מצריכים
אחיות ורופאים באופן אינטנסיבי כזה, מתיש כזה, שלא דומה לשום מחלה שהכירו, מחלה חדשה שפרצה לעולם לפני חצי שנה, זה אנחנו יודעים. בתי החולים, תראו, כל הסגר הזה, גם הקודם, היותר פרוץ, במילה אני אגיד, וגם עכשיו, הוא כי בנהלי בתי החולים, ריקלין, מזהירים את נתניהו והממשלה, שהם עלולים לקרוס, והיה מנהל בית חולים שאמר, עוד שבוע שבועיים בלי סגר, נהיה צפון איטליה בסגר הראשון, בגל הראשון. צריך להגיד שאנחנו... אני דיברתי עם מומחי בריאות. גם אני. צפון איטליה קצת מוגזם. ככה הם אמרו? לא נסחף עכשיו. אוקיי. והצבא גם נכנס, מתחיל להיכנס לעניינים. התבשרנו על 200 מיטות, נדמה לי שהם מתחילים להיערך ליותר, אבל זה הכל תלוי בנו. ובממשלת ישראל... באיך שנשמור. כן, קודם כל באחריות האישית שלנו, וממשלת ישראל, שתפסיק לשחק משחקים. והחרדים מאיימים פה, מתי. חרדים מאיימים, שאם לא תתקבל החלטה הדדית, אז בוועדות השונות הם לא יעבירו... אני רוצה להגיד לך משהו על זה, תראה את היממה החולפת. עכשיו אנחנו נמצאים באמת בשעות מאוד קריטיות, מאוד דרמטיות. ותראה מה קרה היום, עולה הרב הראשי לישראל, הרב יוסף, ואומר, אנחנו נסגור, אנחנו נתפלל בחוץ. אומרים רבנים אחרים, אנחנו נתפלל בחוץ. אומר אריה דרעי, אנחנו נתפלל בחוץ. ובאותו זמן, מסתובבים מאולפן מאולפן, מארגני ההפגנות, ומה הם אומרים? אנחנו נגיע מוצאי שבת לכיכר, אף אחד לא יעצור אותנו. אם הממשלה תחליט, אנחנו נלך לבגעת. זה, תראה את ההבדל. זה ההבדל בין חבורה שלוקחת אחריות, לבין חבורה ש... אני לא יודע אם יש לנו את הציוץ. אני ראיתי ציוץ היום בערב של מישהי שאומרת, האם לדעתכם הצעד הבא של ממשלת ישראל אחרי מניעת ההפגנות במגפה הזאת, okay. זה שיתחילו לענות אנשים וישלחו אותם לגולג ולבתי okay. סוהר. ואני שואל אותך, רן רזניק, no. האם השתגענו? האם יש פה משוגעים בקרבנו? כי אני כבר איבדתי קשר עם המציאות, באמת. אוקיי. Okay. אז קודם כל, כן, השתגענו. אנחנו כחברה השתגענו. אבל אני חושב שאפשר לקיים סגר מלא, חזק, אפקטיבי, בלי לאסור הפגנות, שנייה, כן. בלי לאסור הפגנות. הנה, אנחנו רואים את הסקר המדהים. של, דקה. של איזה מישהי מאחד אוקיי. הארגונים כן. המדהימים רק שם. אני אשלים, כן. רק אני אשלים, עם חובה לקיים את ההפגנות, לפי ההוראות של משרד הבריאות. הוא ניסה לעשות את זה, זה לא עבר חוקית עוד, כי אפשר לעשות את ההפגנות. ראינו את זה גם עוד בגל הראשון, לעשות את זה... עם ריחוק, עם מסכות וכו', אבל לא עושים את זה ככה. עושים את זה בצורה מופגנת ש... טוב, מתי. שמבחינת אמון הציבור הוא נשבר לגמרי. מתי, בוא נתחיל לדבר פוליטיקה. הכל זה פוליטיקה, גם זה היה פוליטיקה. לא, אני רוצה להגיד לך משהו. לא, רן, אתה דווקא כתב... לא, למה? למה? זה לא פוליטיקה? הוויכוחים בקבינט הקורונה, זה לא פוליטיקה, מה זה? פילוסופיה? בוא נכיר בתקפותו של הנגיף. נכון, הפך להיות פוליטי. נכון, נכון. טוב, בואו נדבר פוליטיקה. מה קורה בישיבת הממשלה? ישיבת הקבינט, כן. כן, הקבינט. אנחנו יודעים, הרבה פעמים אנחנו רואים את הכוונות שלפני, וזה לא תמיד התוצאה הסופית, רן יודע יותר ממני, ואנחנו רואים את הכוונות. נתניהו בעצם הגיע מאוד נחוש. הוא קיים התייעצות של שרים לפני הישיבה, והוא מודיע שם, אנחנו הולכים לסגר מאוד מאוד חריף. אריה דרעי אפילו היה צריך לעזוב באמצע, כי הוא הבין שהייתה הצעה לסגור את הבתי כנסת ולסגור גם את המרחבים הפתוחים של התפילות. הוא יצא במחאה. נדמה לי שניסנקורן יצא את זה. נכון, וכמובן, הכל תמורה להפגנות, כן, זה תמיד הרי חייב ללכת ככה. ועם זה הם נכנסו. מה שקורה עכשיו בתוך הישיבה, בעצם שומעים את הצעדים המתוכננים, אנחנו מכירים אותם, דיברנו עליהם. כל השאלה שעדיין נמצאת על הפרק, מתי להכניס אותם לפועל? יש כאלה שדוחפים לעשות את זה מיידי, ונתניהו ביניהם, לעשות את זה באופן מיידי. יש כאלה שרוצים... החרדים רוצים להמתין עד אחרי יום כיפור. עד אחרי יום כיפור, זה יום... כן, בדיוק. עכשיו, זה יום שהוא מאוד חשוב, גם מבחינת הרצון של האנשים להתקהל, אבל מצד שני, זה יום קריטי מבחינת הנגיף, להתפרץ שוב. בגלל ההתקהלויות. בדיוק. בגלל ההתקהלויות. בדיוק. ואנחנו לא רוצים שזה יהפוך, סליחה שאני מפריע רגע, ליום כיפור, במובן של מלחמת יום כיפור, של יום כיפור רפואי, נכון? בהחלט, וזה בדיוק השיקול שעכשיו עומד בפני השרים. אני לא מכיר עדיין הכרעה, אנחנו נצטרך לחכות. נדמה לי שפעם ראשונה ראש הממשלה נתניהו מדבר נגד ההפגנות. פעם ראשונה שהוא ממש יוצא על זה, בכל הכוח תפסיקו, הוא אומר לכחול לבן, אתם עושים משחק פוליטי. כן. וכחול לבן, חברים, זה ממש מדהים. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם, אותו בני גנץ, שהתנגד להביא חווה משפטית, כן. חווה נוספת של הדוקטור קשי מקוהלת, הוא אותו בני גנץ, שאין לו בעיה להביא רופאים,
כסקנד אופיניון, כדעה שנייה, כדי להמשיך להילחם על ההפגנות. תשמע. כן, תראה, הכל הכל. אתה יודע, בגיא בן הינום, אני ארכיאולוג, היו פה מקריבים אנשים למולך. בדת היהודית, אפשר להגיד עליה הרבה דברים, מתפעלים לקדוש ברוך הוא, מבקשים סליחה, מקווים להתחלה חדשה, ולא חושבים אף פעם ששום חטא של שום בן אדם יותר גדול מהבן אדם. בדת החדשה של בלפור, מקריבים אנשים למולך. מה זה הדבר הזה? אם לחזק אותך... אתה רוצה לחזק אותי? חשבתי שתענה לי. אני רוצה לחזק אותך שאתמול, אתמול, הציג פרופסור ברבש, גבי ברבש בחדשות 12, מחקר אמריקאי שהראה שהפגנות בארצות הברית הגדילו, הרחיבו את התפשטות המגפה בארצות הברית. זה פשוט מחקר שמעניין, כי הוא סותר את כל מה שהיה קודם. הוא לפני מספר שבועות דיבר בעד, הוא לא היה נגד, ועכשיו הוא אומר, גם אני נגד הפגנות. מה צפוי לדעתך לסיום לפני שיוצאים לפרסומות? תראה, מה שתפוי שאנחנו עומדים בפני סגר נוסף, החמרה נוספת. לכמה זמן, אגב? כרגע אני חושב שהתאריך היעד הוא בכל מקרה עד אחרי שמחת תורה, עד אחרי סוף... אבל זה יתחיל מחר, או שזה יתחיל ביום... זה השאלה שאתה תוכל. זה כל השאלה שדיברנו, כן. חברים, פוליטיקה קטנה על מגפה כנראה גדולה. פרנסה, תכף נשוב. פוליטיקה קטנה על תחלואה גדולה, כן. תחלואה גדולה, בסדר, זה גם טוב. פרסומות. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בלב תל אביב, ערב טוב ליריב אופנהיימר. אהלן, ערב טוב, מה העניינים? תשמע, לפני שנתחיל להתווכח ופה נרים את הרחבה, אני אקריא לך ציוץ של מישהו שהיה דובר בצלם. שוברים שתיקה. שוברים שתיקה, אני רבישי כהן, דעתי האישית וכנראה מאוד לא פופולרית בקרב, הוא כותב המחנה הפוליטי, אליו אני משתייך. אוקיי, נשאיר את זה, אני כותב את המילים ביד רועדת. כן. לאחר שהגעתי מאלמגור הצפונית במשך 10 שבתות רצוף, להפגין בבלפור. ההפגנות בבלפור צריכות כרגע להיות מושעות. אי אפשר להמשיך כאילו הכל רגיל. חייבים להיות קשובים למתרחש סביבנו. כן. יריב אופנהיימר, האם אתה קשוב? לי קוראים שימון, זה מלשון לשמוע. האם אתם שומעים את כל ההיגיון? האם אתם שמים לב לכל המציאות שמתדפק על חלונכם? או שגם ברגע הזה אתם אומרים... אנחנו, אני יכול, א', אין אתם. כל אחד שיחליט אם הוא בא או לא. אני אומר, מי שרוצה שיבוא להפגנות, ההפגנות צריכות להמשיך להתקיים, אני בא להפגנות, אני שומר על מרחק, אני נמצא עם מסכה, אוקיי, מה די, מה די? ואני אומר לך, ואני אומר לך, שימון, שכן, יש גם במחנה שלנו... ראית את מסיבת הנשיקות? עזוב, להראות לך עוד מסיבה של עדן בן זקן וכל מיני כאלה. גם, אני נגד לא, הכל. לא, אבל אתה לא יכול לקחת כל פעם. אבל איפה ערבות ההדדית? רגע, בוא נשים פעם אחת, בוא נשים פעם אחת את הדברים על השולחן. איפה ערבות ההדדית שלכם, באמת? אני ראיתי שעושים מארוחת חג של 20-30 איש, קמפיין שלם. יש פה מדינה של 9 מיליון אנשים. 30 איש לא צריכים להשפיע על 9 מיליון אנשים. רק במטוס אחד שנוחת לארץ יש לך יותר אנשים. אני חושב שההפגנות צריכות להמשיך להתקיים. אני חושב שהמציאות שבה הממשלה אומרת לאזרחים, אסור לכם בחוק לצאת להפגין, זו מציאות מסוכנת. אתה רוצה לענות לו? אוקיי, כן. ואני אומר לך... גם כשיש נגיף. ואני אומר לך, גם כשיש נגיף... גם כשיש את 1,000 הרוגים. גם כשיש נגיף... אני אומר לך, יריב, אתם איבדתם את הצפון. לא איבדנו... אתם השתגעתם. תשמע, באת לתת לי ציונים או לשמוע את דעתי? אני לא... בן אדם... אז תן לי להסביר לך. הסברת, בן אדם שאומרים לו שיש נגיף מסוכן, עולמי, והוא טוען שיש פה סכנה לדמוקרטיה, והוא לא מבין שהולכים למות פה עוד הרבה מאוד אנשים. יריב, אני מרגיש שהיכולת שלנו לתקשר נורמלי... אני חושב שאם ההפגנות האלה הן הפגנות של הפקירות בתוך חללים סגורים, בלי מסכות ובלי ריחוק חברתי, אני מסכים איתך שאין מקום להפגנות כאלה. אבל לא שנמצאות במרחבת הדור. רן, לא מהמחנה שלי, בבקשה. דקה. קודם כל, זה נכון לגמרי, וזה נכון גם לגבי תפילות, שמה שנעשה בחוץ הוא הרבה הרבה פחות מסוכן ומעביר נגיף, ושזה התכנסנו, ואפילו אולי כמעט השידור הזה הוא בחוץ בגלל זה. נכון. אבל זה לא נכון, ואני חושב שגם אנשי שמאל יכולים להגיד את זה, שההפגנות מתנהלות
מבחינת הנראות שלהם, מבחינת איך שהן מתנהלות בפועל, אפילו בקשר להפצת נגיף, בצורה סבירה או תקינה או נורמלית. אני רוצה לעזור לכם בטיעונים שלכם. זה לא קשור רק לארוחה בראש השנה. תסתכל, אני ראיתי את התמונות של האוטובוסים שנוסעים לירושלים. אם זה היה אוטובוס אגד, היו צריכים לעזור את הנהג, שנייה, ואת כל אחד מהנוסעים, ובמדינה אחרת לקחת אותם לכלא. אני רוצה לעזור לכם. אז למה, זה בכוונה? אני שואל, זה במכוון? אני רוצה לעזור לכם לטיעונים שלכם. איזה הפקרות. מי שמפר את ההנחיות. לא, רגע, אבל מה לעשות? לא, זה סתם. אני יכול להגיד לך שכשאני... מה אתה אומר לך מי שהפר את ההנחיות? כשאני הייתי... ההפרה שם היא המונית. לא, אבל חבר'ה, אני לא באתי. אבל היא המונית. אני שומע, ואני אומר לך, כשאני הייתי בבלפור כמה פעמים, ראיתי המון המון שוטרים שמסתכלים לראות בפינצטה אם המסכה לא טיפה נופלת לך מאף ונותנים okay. רפורטים. מבחינתי, שיצרו אוטובוסים, שיצרו אנשים בלי מסכות, שיקפידו יריב, על, דוגמה על מרחק. יריב, איזה דוגמה זה נותן, באמת, בדיוק, נו. אני, רגע, אני רוצה לעזור לך. אחד הטענות שיש זה שאומרים, תראו, ההפגנות, בוא נאמר את האמת, זה לא מקור הדבקה. בתי הספר, היית צריך לראיין פה את גלנט, החצוף, שפתח את בתי הספר, ובגללו אנחנו הולכים עכשיו לסגר. הוא חצוף? מי לחץ עליו? מי לחץ עליו? ראש הממשלה? לא, כל הציבור הישראלי אמר, אני לא לחצתי עליו. זה לא, אני יכול להגיד לך, דווקא זה נורים ובוכים. זה נורים ובוכים. מי שאשם בסגר, זה לא ההפגנות. מי שאשם בסגר, זאת הממשלה. אפשר להציע לך תיאוריה? שלא עשתה שום דבר בין הגל הראשון לגל השני. אפשר להציע תיאוריה? זאת הממשלה שפתחה בחוסר אחריות. ברור, ברור. שהתקמצנה בה... לא. אז ההפגנות נראות לך אחריות? כן, הפגנות. האופן שבו הם התבצעו הוא אחראי, בחייך. א', כן, עובדה שאין הדבקות. זה לא רציני להגיד את זה. עובדה שאין הדבקות. לא, זה לא עובדה, זה לא עובדה. וב', אפשר גם להפוך אותם להרבה יותר אחראיות. אני אומר לכם... למה אתה מתעקש על הפגנות? אבל הם צריכים להפוך אותם ליותר אחראיות. אני אומר לכם שגם כשנוסעים בכבישים יש תאונות דרכים. בסוף יש גם שאלה, נכון, יש גם שאלה של סדרי עדיפויות. ואני אומר לשניכם, תדמיינו מצב שמחר בבוקר, ריקלין, תדמיין אתה. שמנדלבליט מחליט שנתניהו חייב לצאת לנבצרות ביוק או ביקוק. לא יכול להיות יותר ראש ממשלה. בכוח מוצאים אותו מבלפור. אבל מה? יש תקנות לשעת חירום ואסור לך לצאת להפגין. אתה יכול לשבת, אתה יכול לשבת בבית ולכתוב טקסטים. אם זה מסכן אנשים, אז בוא אני אספר לך משהו. בעוד שבוע או שבועיים שביבי ירצה לדחות לעצמו את המשפט, אני רוצה להיות מי רוצה לדחות את המשפט? יש... תאמין לי. אני רוצה להיות עם זכות להפגין. אני לא רוצה להיות קבור בבית. אני לא רוצה להיות קלור בבית. אבל למה עכשיו? המשפט בנובמבר. למה עכשיו אתם מסכנים חיי אדם? מכיוון שמי שיעצור עכשיו את ההפגנות לא יוכל לחדש אותם שוב. תן לי להגיד לך תיאוריה. אתה אף פעם לא תוכל לחדש אותם. ברור, ברור. תגיד, אם ירדו התחלואה, עד שכבר השגנו ירידה, אל תפגין. אם תעלה התחלואה, תגיד בטח שאי אפשר. אתה רוצה להרוג את ההפגנות, זה מה שמעניין אותך. א', ההפגנות מועילות לנתניהו. אהה, אני רואה. תעזוב את זה. אני רואה כמה שמות. הן מועילות לנתניהו. בזכות ההפגנות אין בחירות עכשיו, לדעתי. אתם מצטיירים... אתם חשבתי שאתם רוצים בחירות. אני רוצה ממשלה אחרת. אתם נמצאים שם, אתם לא רוצים בחירות. אני רוצה ממשלה אחרת. שיחרד מהשמיים, בלי בחירות. שבכנסת... מהפכה. בדיוק, נכון. אתם פוחדים מבחירות. אבל לא פוחדים, אני פוחד מממשלת מעבר. צלצל אליי היום מישהו מאוד בכיר. ואומר לי, ריקלין, אתה משתגע, חבל שאתה משתגע. הסיפור, הם לא תמימים. אופנהיימר לא תמים. בכלל לא. תראו לו, תראו את החיוך. כשאתה מדבר איתי על תמימות, אני מלאה. רק רציתי שתראו. רק תראו מי מוריד את המסכה ומתנהל בחוסר אחריות. כשירות לציבור שלי. זה מותר. הצופים שלי, אני מאוד נאמן. הבנתי. שתשמע. אומר לי אותו בכיר, תגיד לי מה אתה רוצה, אחי, אני לא יכול לקרוא בוואטסאפ. דבר. אוקיי. אומר אותו בכיר, זה הכל מכוון. אתם עושים את ההפגנות כדי להראות שממשלת נתניהו איבדה שליטה, ולהוכיח את הטענה מראש שנתניהו לא יכול לתפקד. תראה, איך זאת... הוא לא יכול לתפקד? כי אנחנו ניצור מצב של כאוס. תראה. ואז זאת, אני רואה עיתונאים מהימין קמים ואומרים, חייבים לאחד את כולם. זאת נתניהו צריך ללכת. זאת קונספירציה על סף העלילה. להוריד חשבת המסכה? כי אנשים לא... אתה יכול בכיף, כי אני כועס. זה קונספירציה על סף העלילה. אנשים שבאים לבלפור, דרך אגב, גם הם מסכנים את בריאותם. הם עושים את זה כי הם רוצים שיטפלו במגפה הזאת בצורה רצינית. שלא יהיה פה ראש ממשלה שבמקום לטפל במגפה, הולך ומבקש החזרי מס. זה אנשים שרוצים שתהיה כאן ממשלה אחראית וממשלה שדואגת לציבור. ואתה יודע מה? אם ההפגנות האלה כל כך משחקות לטובת הימין... מסכנות! תרדו מאיתנו! מה יש לכם? לא, אתה מסכן... תתעסקו בדברים האמיתיים. יש פה 9 מיליון אזרחים. אתה מתעסק ב-20,000 שבאים להפגין. האזרחים האלה מסתכלים עליכם. למה אני עכשיו עם מסכה? אתה יודע, אני לא חייב להיות עכשיו עם מסכה. אני רוצה לתת דוגמה לצופים שלי כדי להגיד להם, חברים... אז אני רוצה להגיד לצופים... תן להגיד משפט, בלי לצוק. אני רוצה שאתם תגלו אחריות וערבות הדדית
ותסבירו למדינת ישראל שיש עת חירום. תן לי לדבר לצופים. אחרי חודש תחזרו להפגין עם כל המיצגים. תן לי לדבר לצופים ואני אסביר להם. אני מגלה ערבות הדדית שאני מפסיד חלק גדול מהעבודה שלי, חלק גדול מהפרנסה שלי, שהילד שלי לא בגן, שאני לא יכול ללכת איתו לטיולים. זה כולנו. שההורים שלי נמצאים בבית. זה כולנו. יש דבר אחד. איפה התפקיד שלך? רגע. והאחריות והסולידריות שלי לא נגמרת רק שם. הסולידריות שלי היא גם להפגין נגד הממשלה ולומר אפשר לנהל את המשבר הזה אחרת, ויש מנהיגות אחרת שצריכה לקום פה. ואז אומרים לך, ואני אומר לך שבזכות ההפגנות, אתם המפגינים, הסיוע לעצמאים עלה, ובזכות ההפגנות הסיוע לעסקים עלה, ואם כולנו היינו יושבים בבית, כי אתה אוסר עלינו להפגין, אז ביבי היה עושה פה מה שהוא רוצה, כולל לא היה משפט. פיקוח נפש, אני אומר, זה דבר ראשון. דבר שני, אני אומר, בשעת חירום, לדעת לעצור, להגיד, יש לנו אחריות ציבורית, נמתין חודש, נמתין שלושה שבועות, תגיד, יש לי שאלה אליך. ונראה מה קורה. מה יקרה אחרי חודש? אתם פשוט מתנגד שאלה מוזכרת. מה יקרה אחרי חודש? הרי אם המספר ירד, אז תגיד, כן, אפשר להפגין? כן. לא, מה פתאום? כן, כן. תגיד, אם תפגינו, התחלואה תעלה, עד שהשגנו את ההישג הזה. יריב, תפגינו. אני אומר לך, שימון, שאתה בסוף צריך, אתה בסוף צריך להיות בצד שלי, ואתה צריך לומר, חברים, שכל בן אדם יחליט אם הוא רוצה להפגין או לא, הממשלה צריכה לתת מתווה. אתם כממשלה, אל תנהלו את האנשים בבית. היום זה אותנו, מחר זה אתכם. אל תנהלו את האנשים בבית בחוק. יריב, תאמין ונשמרתם לי, מאוד על אפשרותכם. תרדו מהפגנות, תתעסקו באמת בבעיות האמיתיות של ישראל. זה אחריות על כולם, לא רק לחלק מסוים. תגלו טיפה אחריות, חבל. אתה יכול לתקוע בזמבורו, שנשמע אותך. תן אחד, אחד. שלוש. רגלי לרסס עליהם. זה לא שופר תקני, זה שופר טבעוני. לא ניכנס לעניין של השופרות. זה שופר טבעוני. אני אומר לך שמה שביבי עושה זה בגלל ההפגנות הולך להכניס פה מדינה שלמה לסגר מטורף שלא צריך. אני ועוד איך אומר את זה. אני ועוד איך את זה. אתה יודע מה? אם אתה אומר את זה, אז זה כבר קרקל. גורמי המקצוע אומרים לא רוצים סגר מלא. אתה מאבס את כל מה שאמרת עד עכשיו. גורמי המקצוע לא רוצים סגר מלא. נו באמת. חייבת הוא לצאת לפרסמות. פרנסה שתי דקות. עוד מגיעות לפה עוד זמבורות. תחזרו אלינו. להתראות. ערב טוב, חזרתם אלינו כאן ללב תל אביב, ערב טוב לדוקטור גדי טאוב. שלום שמעון, שלום. רצית להגיד לנו משהו לפני שאנחנו מתחילים, לגבי השר אריה דרעי? כן, מתוך ישיבת קבינט הקורונה, אריה דרעי אומר שהוא עצמו התפלל בחוץ ביום הכיפורים, וקורא עוד לפני החלטת הקבינט לכל מי שיכול להתפלל בחוץ. רוני גמזו מציע לקבינט לקבל החלטה איסור על הפגנות ואיסור על תפילה בתוך בתי כנסת. האמת, כל הכבוד לשר דרעי, יישר כוח. דוקטור טאוב, הזמנו אותך לפה, נתחיל עם מצב הנשיאותי של דונלד טראמפ, שמה הוא אומר בעצם? איסור? בעצם מלחמה, הנשיא מכריז מלחמה על הפוליטיקלי קורקט. איך מכריזים את זה? זה משהו היולי, חסר צורה. אז זה לא חסר צורה מזמן, כי הם עובדים בצורה מאוד מאוד מוסדית. אז יש אינדוקטרינציה בכל האוניברסיטאות, אתה יודע, באוניברסיטאות אי אפשר לדבר. אתה לא יכול להביע דעה שלא נכנסת לקוביות שלהם, אני יודע, היו מגרשים אותי מהכיתה, פחות או יותר. מדהים. אז ממש יש סתימת פיות. אבל זה גלש מאוניברסיטאות לעיתונות, ואחר כך לכל המוסדות. ועכשיו היה כבר שנים שמתפתח, ואחרי ג'ורג' פלויד עוד יותר, סדנאות ברגישות. שבהם בעצם עושים לך אינדוקטרינציה שמסבירים לך שאמריקה היא זוועתית והיא גזענית, וגם אתה גזעני, אתה פשוט עוד לא יודע את זה, ועושים ממש, אתה יודע, סדנאות, אני קראתי לא מזמן על, בעיריית פורטלנד, על זה שמכריחים עובדים סוציאליים לבנים, לעבור כמו אצל הקומוניסטים, סדנאות התעוררות, שהם ילמדו להבין שאף על פי שהם לא חושבים שהם גזענים, הם גזענים. בעצם הם גזענים. והניו יורק טיימס היה לו, זה כבר מן המפורסמות, פרויקט שלם של לשנות את תאריך לידת אמריקה ל-1619, זה הגעת העבד הראשון. אבל הם ירדו מזה. הם ירדו מזה. הם כאילו התנצלו אחר כך על זה שזה חלקי, והם לא התכוונו שזה יהיה יום העצמאות. אז עכשיו, דונלד טראמפ לפני בערך איזה שבוע, הכריז על צו שהוא אוסר בתוך הממשלה הפדרלית, שזה ממשלה של מדינת ענק. הוא אוסר על סדנאות של, זה נקרא Critical Race Theory, שזה סדנאות הרגישות האלה של ה-Black Lives Matter, שבו, אתה יודע, עכשיו זה כבר לא ש...
עכשיו, זה לא רק שאסור לך לחלוק עליהם. עכשיו, white silence is violence. אסור לך לשתוק. השתיקה שלך היא בעייתית. השתיקה שלך היא אלימות. זאת אומרת, אם אתה לא מצטרף אליהם באופן אקטיבי לבלק לייבס מאטר, אתה פושע. אז הדברים האלה נכנסו לממשלה. זה היה שלב ראשון. אבל אז, וזה המהלך המדהים, הוא אמר ששום חברה שעושה סדנאות כאלה לא תוכל לקבל חוזה מהממשלה. וואו. עכשיו תאר לך, הממשלה הפדרלית מעסיקה, כן. מישהו ראיתי ברשת עכשיו כתב, חצי מהחברות בפורצ'ן 500. לך תדע, כי אתה יודע, זה כל מי שבונה הייווי באמריקה, לא יכול לעשות הסדנאות האלה. אז עכשיו זה נכנס לשוק הפרטי בענק, וזאת הכרזת מלחמה... זה ניסיון, זה ניסיון להפוך את הבחירות לבחירות על זה. זהו, אז יש עוד נושא, זה השפט גינסבורג, שתכף נדבר עליה. אני עוקב אחריך, באמת, אני רואה את הציוצים שלך, אתה רואה גם שאני עושה לך מלא לייקים. אתה נותן לי לפחות סוג של אלטרנטיבה לדיווח מה שקורה בארצות הברית, כי שאר כתבי החוץ, איכשהו אני שומע מהם את רוח הניו יורק טיימס, אני שומע רוח אחת. את CNN, כן. CNN, אתה מספר לי סיפור כל הזמן אחר לגמרי, ואני שואל את עצמי, גדי, יש גם ספקנות. מי צודק פה? אתה או נדב ויאל וכל החבורה? א', אני, נתחיל מזה. אבל, אבל, אבל אני אנסה רגע להתעלות על הפוזיציה. כן. ולהגיד שיש כמה וכמה אנשים שהם באמת מבינים ובאמת מומחים. אני, הם רובם, נגיד ככה, הם רובם לא מדקלמים את המיינסטרים מדיה, לא כולם בצד של פוקס ניוז, נגיד ככה, אבל יש בלוגרים מעניינים, יש, יצא להתווכח ברשת עם כמה כאלה משמאל שבאמת מבינים מה שקורה עם כתבי חדשות החוץ שלנו באופן, במיינסטרים מדיה, מה שקורה זה שהם פשוט מתרגמים לנו את העיתונות הליברלית. אז בוא תספר לנו, דונלד טראמפ רוצה למנות עכשיו את אמי ברט, נדמה לי? יש אמי ברט ויש שופטת אחת קובנית, תכף אני זכר לא בשמה, אוקיי. קובנית, ממוצא קובנית. ממוצא קובנית, שתי שופטות שהוא רוצה להביא. השאלה, אם הוא יצליח לעשות את מה שהדמוקרטים עם אובמה נכשלו לעשות. בוודאי שהוא יצליח, מפני שהסנאט... איך הוא יצליח? הסנאט בצד שלו. מה שאובמה לא יצליח לעשות, זה בגלל שהיה רוב, רפובליקני בסנאט, אז לא נתנו לו למנות לפני, בשנת בחירות. אגב, אם הרפובליקנים יצליחו למנות, הם יעשו בעצם מה שתמיד עשו. כל פעם, וזה קרה 29 פעמים בתולדות ארצות הברית, שהתפנה כיסא בבית המשפט העליון בשנת בחירות, בכל 29 פעמים הנשיא שהיה אז ניסה למנות, ואם הסנאט היה בצד שלו, כמעט בכל המקרים זה הצליח. אתה יודע מה זה אומר? שטראמפ יצליח למנות לדעתי שלושה שופטים. אם טראמפ יצליח למנות, בגלל זה הם נעמדים על הרגליים האחוריות, כי אם הוא יצליח למנות שלושה שופטים, המינויים בעליון האמריקאי לכל החיים, הוא מבטיח רוב שמרני למשך דור שלם. עכשיו אני אגיד משהו מרגיע לשמאל, שאחד הדברים שמאפיינים את השופטים השמרנים זה שהם לא אקטיביסטים. זאת אומרת, בניגוד לרות גינסברג, שניסתה, כמו בשיטת אהרון ברק, לחוקק מהספסל, קוראים לזה, לחוקק מבית המשפט, הקונסרבטיבים הם הרבה הרבה יותר מאופקים. מה הדבר שעלול להרתיח את כולם, ודרך אגב ממריץ את כל הבייס, שאלת ההפלות. כל מה שהם חושבים עכשיו זה רו ורסס וייד, זה פסיקה מפורסמת משנות ה-70, 73, כן, שאוסרת את העניין של ההפלות. שאוסרת לאסור על הפלות בטרימסטר כן. הראשון. כן. אז זה מבטיח את הזכות להפלה בשלושה חודשים הראשונים, ואם השופטות שטראמפ מבקש למנות, אחת מהן תתמנה, יש סיכוי סביר שרו ורסס וייד יהיה בסכנה, וזכות האישה... זה שינוי דרמטי. זה שינוי... האם זה לא יהיה מקלש, מכה נגדית לטראמפ, אחרי שהוא עושה כזה שינוי דרמטי בנושא ההפלות, שהם ביג אישו בארצות הברית. תראה, הם כבר מאיימים בזה שהם יעשו קורט פאקינג. זה עוד לא קרה, דבר כזה, אבל רוזוולט פעם אחרונה איים, כי החוקה האמריקאית לא אומרת כמה שופטים צריכים להיות. המסורת אומרת 9 שופטים. אבל כשהכשילו את המדיניות הניו דיל של רוזוולט פעם אחרי פעם אחרי פעם בית המשפט, הוא אומר, טוב, אני אמנה 6 שופטים עכשיו, אני אוסיף 6 שופטים ליברליים, מה תעשו? אז בית המשפט הבין שהולכים לשנות פה את כללי המשחק, והוא נזהר ונסוג. הדמוקרטים מאיימים, אם אתה תמנה, אנחנו נעשה את זה. אבל כמו שהדמוקרטים מתנהגים, כמו שהם התנהגו עם קוונו, שכמעט שחטו אותו בשימוע, כמו שהם התנהגו עם האימפיצ'מנט, ולילו עליו אגב. כמו שהם התנהגו באימפיצ'מנט, אז הרפובליקנים, אני מניח, לא התרשמו. הם אומרים, אתם במילא מפירים את הכללים, אתם במילא תנסו לעשות את זה. המטוס נוחת, המטוס של האייטם שלנו נוחת. תן לי את התחזית שלך נכון לרגע זה לגבי הבחירות.
או, אני, אני, אני מרגיש... שאלה מצוינת. אני לא רוצה שיקרה לי כמו הווידאו של נדב אייל. אז אני אגיד לך שבתחושה שלי, אני חושב שטראמפ לוקח. אני חושב שמה שקרה... למרות הסקרים... וזה רלוונטי להפגנות של בלפור עכשיו, מה שקרה בעיקר עם ההפגנות המופרעות האלה, זה תראה מה זה עולם של אין בו חופש רעיוני. טוויטר קופה הרי דעות שמאליות. נכון. הדמוקרטים דיברו בעד ההפגנות ובעד ההשתוללויות, טוויטר מחה להם כפיים, עד שהתברר להם מהסקרים שהאזרחים לא אוהבים את זה. ואז זה כבר היה מאוחר. עכשיו אזרח מהמעמד הבינוני מסתכל, זה אומר, אני לא רוצה שישרפו בתים. אני לא רוצה שישרפו חנויות, לא בשם ג'ורג' פלויד, ולא בשם אף אחד אחר. אני רוצה ביטחון. נכון. וכשרוצים לכתוב מאמר בניו יורק טיימס נגד זה, עורך מאמר הדעות צריך להתפטר, כי הוא עשה את העבר... הניו יורק טיימס זה ספינה שטבעה. זה הפך לסמרטוט תעמולה, זה פשוט מביך. דוקטור גדי טאוב, שתהיה לך שנה טובה כמובן, וגם לך חתימה טובה. שנה טובה, חתימה טובה. גם לך תודה רבה, רן רזניק. תודה, חתימה טובה, ריקלין. חתימה טובה, וטוב שעזרת לי מול יריב אופנהיימר, המפגין מצ'יוואווה. המפגין מספר אחד, כן. המפגין מספר אחד, בדיוק. חתימה טובה. חתימה טובה, פרנסה, תכף נחזור לדבר תורה. אל תלכו לשום מקום, פרסמות. חזרתם אלינו, לב תל אביב, רוני ססובר, ערב טוב. ערב טוב לכולם. מה כתוב לך על המגן שלך? זה שותפות מגן ישראלית. מה זה? שותפות מגן ישראלית היא עמותה שעוסקת באלם קרב. אנחנו, המטרה העיקרית שלנו, יש לנו שתי מטרות עיקריות. אחד זה כמובן להעלות את המודעות לפוסט טראומה, גם של הפוסט טראומטים, אבל גם של בני המשפחות, וגם לשנות את החקיקה בנושא הזה שלהם. ואנחנו מדברים דווקא עכשיו, כי בכל סערת הקורונה, וסערה הכלכלית וסערה שפוקדת אותנו, מלחמת יום כיפור, אנחנו נציין אותה עוד מספר ימים, ומלחמת יום כיפור שהייתה מלחמה, אני עוד זוכר אותה כמובן, מלחמה מאוד טראומטית עם אלפי הרוגים. נכון, עם ישראל חזר מצולק. ממש. מהמלחמה הזאת, חלק חזרו ממש פגועים בגוף, אבל חלק גדול חזר פגוע בנפש, וזו פציעה שהיא שקופה. לא רואים אותה, ולא הייתה הרבה מודעות לפציעה הזאת, אז הם גם לא דיברו על זה. ומה שזה יצר, זה יצר פוסט-טראומה בתוך המשפחה. בנוסף ללוחם שיצא וחזר פוסט-טראומטי, הוא הדביק במרכאות את האישה, את הילדים, את ההורים, כל אחד והסיפור שלו. וראו שזה בעצם, עכשיו גם הדור השני מתחיל להראות סימנים פוסט-טראומטיים. אז העמותה שלנו באמת, מה שאנחנו מנסים לעשות, זה באמת לדחוף לשינוי בחקיקה ולהבהיר למדינת ישראל. אני לא רוצה להשוות כמובן, באמת, זה באמת אלף אלפי הבדלות. Mm-hmm. יש עניין של חקיקה שניסו לעשות גם לדור שני של השואה. נכון. ואת עכשיו אומרת לי, יש פה גם דור שני לטראומה פה, ואת מדברת על כך שיהיה עיגון חקיקתי. עיגון חקיקתי גם להם, גם לדור השני הזה, וגם לפוסט-טראומטים כמובן. מה שקורה היום זה שהם נכללים... ביחד עם כל נכי צהל, ודורשים מהם לעבור ועדות שהן מבחינתם בלתי אפשריות. הם נמצאים בוועדות 5-6 שנים, אנשים שלא מצליחים לצאת מהבית, לצאת מהחדר בשביל להוכיח בכל מיני ועדות איפה קרה הדבר. ואנחנו באים ואומרים, זה לא יכול להיות, מדינת ישראל לא יכולה להפקיר את הפצועים האלה בשטח, וזה מה שקורה בפועל. אנחנו צריכים לבנות עבורם מסלול מיוחד שיהיה מותאם למצב הנפשי שבו הם נמצאים. וייתן טיפול גם להם, אבל גם לבני המשפחה שנפגעים מהמצב תגידי, הזה. תגידי, איך הגעת לתחום הזה? האמת שאחרי, תוך כדי הקורונה, פנו אליי מהעמותה, וביקשו שאני אעזור להעלות את הנושא הזה למודעות, ופשוט נסחפתי לתוך הדבר הזה, כי אתה שומע סיפורים שמסמרי שיער. אתה לא מאמין שמדינת ישראל, עם האתוס הגדול הזה שלא לא מפקירים פצועים בשטח, פשוט מפקירה אותם בשטח. את אומרת, מפקירה אותם בשטח מפקירה אחרי אותם. זה. מפקירה אותם, ממש. הם חוזרים, הם תחשוב ישראל שהם... ישראל ידועה כאחד המדינות הכי מחבקת ותומכת. נכון, אבל בגלל שהפציעה הזאת שקופה, והרבה פעמים היא מתפרצת הרבה שנים אחרי שקורה האסון מבחינתם, היא לא מכירה בזה. והיא גורמת להם לעבור ממש שבעה מדורי גיהנום עד שהיא מקבלת, עד שהם מקבלים הכרה. וככל שדוחים את הטיפול בדבר הזה, זה מחמיר. זה משהו שמדינת כן. ישראל צריכה להבין, היא פוגעת בחוסן הלאומי שלה, כי הדור השני והדור השלישי לא ירצו להתגייס, כי הם רואים את הטיפול הלקוי של מדינת ישראל בפצועים. מילה שלך לסיום על כל הכאוס שקורה פה עם הממשלה,
ובלגן הקורונה? אני חושבת שזה ימים של באמת חשבון נפש וערבות הדדית, וזה הזמן שלנו באמת להתלכד גם, ולהבין שבכלל לא משנה מה הממשלה מחליטה או לא מחליטה. אנחנו כציבור צריכים להבין שתפקידנו לשמור אחד על השני ועל עצמנו ועל ההורים שלנו. אז כולנו צריכים, ואגב, בעניין הזה, פוסט-טראומטיים חווים את הסגר בצורה הרבה יותר קשה, כי הם צריכים לצאת החוצה, והם צריכים את הסדר יום, וזה שאנחנו כולנו מסתגרים, זה הזמן שלנו גם לשים לב אליהם. מוני ססובר, תודה רבה, וגמר חתימה טובה. גמר חתימה טובה. תודה, ושיהיה בהצלחה, נושא סופר חשוב. נכון, תודה רבה. ערב טוב לרב עדי אלפנט. ערב טוב, מה נשמע? בסדר, אתה יודע, יכולת יותר טוב, אתה יודע, אני מופתע מכל האירועים, כנראה שאני קצת תמים. בוא נדבר קצת על סיומם של עשרת ימי תשובה, בואכה יום כיפור שמתפקד עלינו בתחילת השבוע. תן לנו איזה וורט. כן, אנחנו באמת נמצאים בזמן מאוד מאוד עיקרי, מאוד חשוב, מאוד גדול לעם ישראל, עשרת ימי תשובה. בין כסל לעשור. בדיוק, זה עשרה ימים. חייב להגיד לך שיצא החג, סליחה שאני קוטע אותך, וראיתי את הפס של הירח, זה פשוט מרגש. התחלה, פעם יחידה בשנה, ראש שנה, ראש חודש ושבוע חדש, עם הפס, כן, סליחה. זה באמת מרגש, ובפרט כן. בתקופה כזאת שכולנו חווים אותה בצורה באמת שונה וייחודית מכל השנים שעברו. אני יכול לספר לך נגיד על ראש השנה בתל אביב, שביום הראשון שלו הוא היה למעלה מיום כיפור שאי פעם אני הכרתי. זאת אומרת, היה פה שקט דממת על חוט, לא היה ציפור בחוץ, לא היה אופניים. הרגשת את הקדושה של היום הזה, ואני חושב שהחוויה, גם בתל אביבית של כל אדם הכי פשוט, הראש השנה השנה היה אחרת לגמרי. אתה פעיל פה, אתה חבדניק שגר פה באזור. כן, אני בית חבד בקמפוס לצעירים, בתל אביב, מרכז תל אביב. ואתם, השליחות שלכם לעשות בתל אביב, מה אני יודע, יש לך דוכן בדיזיגוף סנטר, שאתה נותן לאנשים להניח תפילין, יש לי דוכן בתי כבר 12 שנה בדיזיגוף סנטר, שהוא מאוד מאוד פעיל, ויש לנו פה שיעורי תורה שהם מתקיימים ממש לידכם בימי ראשון ורביעי, על פי כל הכללי הנחיות. סיפרת לי על התניה. בדיוק, על התניה, וברוך השם, פעילות כאן מאוד מאוד רצינית, יומיומית ומאוד חזקה, ומכירים אותנו פה בחבר'ה. ואני עובד עם סטודנטים וצעירים, וברוך השם, רק ביום כיפור היה כאן 300 איש שעמדו אחד מהשני יום בריחוק. יום כיפור? סליחה, בראש השנה. כן. היו 300 איש שעמדו כאן ושמעו תקיעת שופר, כמובן במרחקים המותרים. אבל בוא תעלה אותנו ליום כיפור, איך במצב הקשה הזה, איך אנחנו מתחילים להתכונן, באמת, להתרכז לכל נדרי. באמת, אז באמת, עשרה ימים האלה של עשרת ימי תשובה עכשיו, זה לא סתם עשרה ימים. עשרה ימים, מי שקצת לומד קבלה חסידות יודע שבעצם עכשיו מה שקורה זה אנחנו מתקנים את 10 כוחות הנפש. יש לנו כוחות שכליים, כוחות רגשיים, כוחות מעשיים, ואנחנו צריכים ללמוד לאט לאט לתת לכל אחד מהם את מה שנקרא את הייחודיות שלו. כן. ולכן עשרה ימים האלה הם כל כך מיוחדים, כי כתוב שהקדוש ברוך הוא הרבה יותר קרוב בהרגשה לכל השנה. אבל רגע, על אלו לא אומרים המלך בשדה. נכון. בתשרי הוא לא בשדה. אז עכשיו הוא היה בשדה עד באלול. עד אלול. עכשיו הוא בארמון. עכשיו אתה נכנס איתו לארמון. עכשיו אתה צריך לבוא בדחילו ורחימו. בדחילו ורחימו, אתה בתוך הארמון של המלך, זה כבר משהו אחר לגמרי. אז אתה, לא סתם, אתה גם הבן של המלך, אז ככה שאתה גם יש לך פריבילגיות. אתה מתקרב יותר. תגיד לי, עיקר העניין ביום כיפור זה התפילה, התשובה, הצדקה או הצום? האמת היא שזה מה ששואלים בגמרא, מה הכי חשוב ביום כיפור? אז כתוב שביום כיפור בעצם יש כמה דברים מאוד חשובים. אחד מהם כתוב שעניינו של היום הזה, שהוא עושה לכולם ריסטארט, ריסט לכל העבירות שלנו. זאת אומרת, לא משנה אם אתה הצדיק הכי גדול. יש מחלוקת בגמרא. כן, בדיוק. אני אעזור אם תרצה, ונדמה לי שרבי יהודה אומר, יש שאלה עצומה, שזה רעיון נפלא ביהדות, האם אתה צריך לכוון את עצמך ביום כיפור? כדי לצאת בריסט הזה ולהיות בתור. בדיוק, בדיוק. או, לפי רבי יהודה שאומר, גם החילוני הכי גדול. כן. הספולוני הכי גדול. נכון, נכון. שיום לפני זה אכל עדר חזירים. כן. עצם היום. נכון. עצם היום כיפר. נכון. ומה ההסבר? זה נפלא. ומה? זה נפלא. זה לא רק נפלא, זה גם נכון. אלא מה? לא, זה הדעה שהתקבלה להלוכה? בוא תשמע מה ההלכה. ההלכה היא כזאת. היום עצמו מחפר. זאת אומרת, היום עצמו מחפר. עושה ריסט. גם אם לא צ... אלא... יש פה אנשים שלא צמים? תקשיב. אלא מה? שבשביל שהוא יחפר, יש טריגרים. מה זה טריגרים? הטריגרים הם, כמו שנקרא, היום זה נקרא הוטספוט או וי-פיי, שאתה לוחץ על הנקודה הזאת, אתה מתחבר לעניין. היום הזה, מה המיוחד שבו? שצריכים לעשות כמה דברים פשוטים, מאוד פשוטים, בעצם כאות השתדלות. אין יחס בעצם. מה הם? הדבר אחד זה פשוט, כפשוטו, לא אוכלים ולא שותים ביום הזה. צום. דבר שני, לא עושים בו מלאכה, לא עושים בו עבודה. שופטים. שופטים, אפילו לא משחקים עם הטלפון. 24 שעות.
משימה. נו, מי שרגיל כל... אני, אתה יודע, אני כל 60 מכבה את הפלאפון. כמו שצריך. מכבה. תענוג. לא, איזה שאלה, נו, מה זה, זה ברור. אוקיי, שופטים, צום. שופטים, לא אוכלים, לא שותים. לא לובשים נעלי אור, שזה לא קשה. נכון. גם עוד דרגה זה לשמוע את קריאת התורה באותו יום, מי שיכול. בפרט שהיום, כנראה שלחלק מהאנשים זה יותר קשה, אז זה משהו שהוא יותר, בוא נגיד זה ככה, הוא פחות עצמי. למה הציבור כל כך אוהב את תפילת נעילה? פשוט מאוד. כי בתפילת נעילה נועלים את כולם בחוץ. כתוב שהכהן הגדול נכנס ביום הכיפורים, פנימה, אפילו המלאכים לא נכנסים. נשאר הבן אדם הכי קדוש, המייצג שלו, הפרזנטור האמיתי, לא כמו פרזנטורים היום שיש, פרזנטור אמיתי, נכנס לקודש הקודשים, למקום הכי קדוש, ביום הכי קדוש, ושם הוא מתאחד עם הקדוש ברוך הוא. ובעצם הוא מייצג את כולנו. מה שקורה בתפילת נעילה, זה הקדוש ברוך הוא נועל את כולם בחוץ, והוא אומר, תשמע, אני ואתה, רק אנחנו. זה מתגלה בעצם האהבה הפנימית כלומר, מה שאתה אומר פה, שתפילת נעילה מגלמת, כמו שבסיפור ההיסטורי, הכהן הגדול היה נכנס לקודש הקודשים לבד, יש לנו את הסיפורים כמובן ביומה, אתה בעצם אומר שהצום היום של יום כיפור משחזר את המצב לכל אחד מאיתנו כאילו הוא כהן גדול. ממש הוא ככה. הוא עכשיו מתייחד עם הקדוש ברוך הוא. ממש, ממש, ממש ככה. ממש לפני סוף הצום. ממש ככה, ולכן יש לנו 5 תפילות, זה היום היחיד בשנה שיש 5 תפילות, כי זה מייצג את 5 דרגות של הנשמה, שזה נקרא נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה, שנדבר עליהם בעזרת השם. אם ירצה השם, כן. אם ירצה השם. ובתפילה החמישית מתגלה יחידה. מה זה יחידה? זה יחידה, זה אני ואתה אחד. אתה יודע, התחלנו עם הירח, עם הפס שיצא. נכון. והדבר הראשון שאנחנו עושים, שאנחנו רוצים בבית כנסת במוצאי יום כיפור, נכון. ברכת לבנה. נכון, נכון. הברכה הראשונה זה ברכת לבנה, שאנחנו יוצאים החוצה, ואנחנו מסתכלים על לבנה ורואים את ההתחדשות שלה, כדי שנראות גם אנחנו להתחדש. להתחדש, ובפרט מה שהזכרת קודם, והוזכר בדיבור קודם, שצריך לדעת שהאחדות שלנו זה לא רק אחדות עם הקדוש ברוך הוא, זה אחדות אחד עם השני, ימין ושמאל, מזרח ומערב, ושאנחנו מתאחדים מלמטה, אז נהיה אחדות איתנו עם הקדוש ברוך הוא גם כן. וזה לא משנה מה הדעות שלנו, כולנו ביחד מגיעים ביחד. אני אגיד משהו לסיום, ברשותך, יש את הפסוק שהבעל שם טוב הסביר, צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון יסגה. כן. והוא אומר הבעל שם טוב, מה זה? יש לי מצד אחד, ארז בלבנון גדל במקום גבוה, כמעט לא נותן צל, אבל הוא יסגה, הוא בעצמו עולה למעלה. נכון. יש לי כתמר, כתמר יפרח, בבקעת הירדן הכי נמוך שיש, נותן צל ונותן פירות. והוא אומר, איזה צדיק אתה רוצה להיות, אתה תבחר. כתמר יפרח, ממקום נמוך, אבל נותן פרי, או כי אתה תסגה, אתה לעצמך תהיה באמת אחד העצים הכי גבוהים שיש בעולם. אבל לא תעשה צל. לא תעשה צל, יפה, ולא תיתן שום פרי. יפה מאוד. ואני מאחל לך, ואני מאחל לכולנו, שנבחר בצדיק כתמר יפרח. בעזרת השם, זה עבודה שלהם. שזה האפשרות הראשונה במשפט בתהילים. נכון. ואם לא, כארז נכון, בלבנון יסגה. נכון. יישר כוח גדול. ברוכים תהיו שיש שנה גמר חתימה טובה, שנה טובה, כתיבה טובה. ולזכור שגם שיהודי נמצא בבית ולא מגיע לבית כנסת ביום הכיפורים, הוא נמצא יחד עם הקדוש ברוך הוא. בדיוק. שיהיה לכם גמר חתימה טובה לכולם. אני אתראה איתכם רק אחרי יום כיפור. שיהיה לכם צום קל ומועיל.